שלום, היי, מה קורה? כן. כאן דוד. לצופים הישנים, הודעה. הסרטון הקודם שעשיתי, שאני פורש, סתם צחקתי, אני אוהב אתכם. פשוט היה לי משעמם. הרבה משעמם. כן, הפרק של היום יהיה על... דבר ראשון, סליחה שלא העליתי כל כך הרבה בזמן פרקים. דבר שני, אני רוצה להראות לכם את רגע, איפה זה? שנייה. דבר שני, אני רוצה להראות לכם את הדבר המדהים הזה. חלקכם יגידו, מה זה? זה כולה סליחה, לא עיפרון מכני ששברתי לו את הדבר הזה. אז זהו, שזה לא. אין לי כאן בדיוק מים, אבל אני יכול להראות לכם. בואו נגיד, אתם שואבים איזה מים, ככה, פשוט מהרצפה, סליחה, לא מהרצפה, מאיזשהו כלי, ופשוט אתם לוקחים ככה, שמים על נייר, אתם יכולים לשים במים צבעי מאכל או משהו כזה, וכן, העט הזה ממש נחמד. אני פשוט כאילו לקחתי את כל מה שהיה בפנים, שטפתי אותו, שאבתי לתוך זה מים, פשוט עשיתי ככה. כשיש בתוך זה מים, שאתם שואבים את המים, אפשר עם צבע מאכל, אפשר עם לא, אבל בעיקרון אם המים שם ואתם לא עושים ככה עם המים, אז ממש זה עושה נקודות, פשוט נקודות, ופשוט הנקודות האלה פשוט כל כך כיף להסתכל, שזה פשוט זה מחזה יפה. חלקכם יגידו, וואו, כמה קיצ'י, אבל זה באמת יפה. מי שלא שמע אותי, וואו, כמה קיצ'י. לא חשוב. קיצר, כן, עוד משהו שרציתי להראות, זה את המכונה הזאת. כמו שאתם רואים, יש פה את הדבר הזה. לרוב המזל, אני לא חושב שאפשר להשיג כזאת מכונה בארץ. רגע שנייה. מכונה בארץ, בגלל שזה מחול, אבל בעיקרון, סתם רציתי להראות את זה. תראו. פשוט אתם לוחצים פה, זה מסתובב. כמו שאתם רואים, יש לכם פה את הדבר הזה. אתם יכולים, פשוט, כמו שאתם רואים, יש פה, רגע שנייה, אני אכבד את זה. יש פה מסלול שצריך, כאילו, עם הדבר הזה, צריך פשוט ללחוץ, וזה כאילו מסתובב, וזה עובר למסלול. ואם אתם נוגעים, סליחה, ואם המקל זה נעצר על דברים כאלה או כאלה, אז פשוט הברזל הזה עושה פיפ, כאילו מצפצף. אני אדגים, כמו שאתם רואים, זה מסתובב. יש פה מסלול, ככה, וכמו ששמעתם, הנה, נוגע פה. וכן, זה בעיקרון, זה ממש אחלה, לרוב המזל אי אפשר להשיג כזה בארץ, זה לא הכי מעניין, וכן, זהו, יאללה ביי.